מאזינים יקרים, בשיעור של היום נדבר רק על הנושא של הגיה בסינית וטונים. אני מאמין שזה נושא חשוב מאוד שחייבים להתייחס אליו מן ההתחלה. מכיוון שההגיה בסינית היא מכרעת, ואם לא שמים דגש על הנושא מן ההתחלה, כל הלימוד של המילים החדשות חסר משמעות. אתה תמצא את עצמך אומר מילים שאיש לא מצליח להבין אותן, וכמו כן לאחר לימוד מסוים יהיה כבר קשה מאוד להתחיל ולשנות את ההגיה. לכן חשוב מאוד להקפיד על ההגיה הנכונה כבר מההתחלה. בשיעור הזה לא נלמד מילים חדשות, מלבד את ההגיה של 4 הטונים השונים. נדגים את ההגיה עם הצירוף מה, M-A. הגיית 4 הטונים. הטון הראשון, מה. הטון הראשון הוא טון שטוח, קצת גבוה וקצת ארוך, מסומן על ידי קו אופקי מעל. הטון השני, מה? הטון השני הוא טון עולה, מתחיל באמצע ועולה עד למעלה. מסומן על ידי קו אלכסוני עולה מעל. הטון השלישי, מה? הטון השלישי הוא טון שיורד ועולה, מתחיל נמוך, יורד עד התחתית ואז עולה עד למעלה. מסומן על ידי קו יורד ועולה מעל. הטון הרביעי, מה? הטון הרביעי הוא טון יורד, מתחיל למעלה ויורד מהר עד התחתית. מסומן על ידי קו אלכסוני יורד מעל. כמו כן, כפי שכבר אמרתי בעבר וגם ראינו זאת בשיעור מספר 1, ניתן להגות גם בלי טון, כמו למשל בחלקיק השאלה מה, שלא קוראים טון ניטרלי. זוכרים איך שואלים מה נשמע בסינית? נכון מאוד, שואלים ני האו מה? זהו טון עדין, ובאנגלית קוראים לו soft או light, הוא שטוח וקצר וכמעט לא מורגש. הוא לא שטוח וקצת גבוה וקצת ארוך כמו הטון הראשון. אפשר לתרגל את הטונים על ידי זה שאומרים אותם אחד אחרי השני, ואז לאט אפשר ללמוד את ההבדל ביניהם. כמו כן, רצוי לשמוע איך דוברי סינית אומרים אותם על מנת להבין את ההבדלים. אצלם כאמור ההגיה היא מובנית בגלל הלימוד שמתחיל בגיל מאוד צעיר. תרגול 4 הטונים. מה, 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 מה. אפשר להדגים את החשיבות של ההגיה על ידי מספר בדיחות על זרים אשר מנסים להגיד דבר מסוים אבל בגלל הגיה לא נכונה אומרים דבר לגמרי אחר. אתן לכם 2 דוגמאות. דוגמאות להדגמת חשיבות ההגיה. מקרה ראשון, סטודנט נכנס למסעדה ומבקש מהמלצרית שהוא רוצה ללכת לישון. 小姐，我要睡觉。小姐，我要睡觉. בעצם הוא רק רצה לומר שהוא רוצה כיסונים, dumplings באנגלית. 小姐，我要水饺。小姐，我要睡觉. מקרה שני, אותו סטודנט מנסה את מזלו למחרת במסעדה ושואל האם הוא יכול לנשק אותה. 你好，我可以吻你一下吗？你好，我可以吻你一下吗? בעצם הוא רצה רק לומר שהוא רוצה לשאול שאלה. 你好，我可以问你一下吗？你好，我可以问你一下吗? אז כפי שאנחנו רואים, הגיה בסינית היא דבר חשוב מאוד. לכן חשוב במקביל ללימוד המילים החדשות בכל שיעור ולשינון מצבי השיחה, לשמוע גם הגיה נכונה של המילים על ידי דוברי סינית ולתרגל אותה שוב ושוב. עד כאן לשיעור זה, ניפגש בשיעור הבא. זוכרים איך אומרים להתראות? נכון מאוד. 再见. 再见。